אשכרה הגעתי לתהילת עולם. זה כאילו מטורף. לקח לי שנה להגיע לזה. טוב, בואו נצא ונשחק עם הדמות החדשה שרק לפני כמה ימים יצאה. בינתיים אפשר לקנות אותה, אפשר לעשות איתה כלום, רק שטיח אימון או משחק אימון. אז אני אעשה משחק אימון ונבדוק אם שווה לקנות את הדמות הזאת או להשיג אותה בקרדיטים. ובואו נראה. ולמי שיש את כל הדמויות במשחק, הם שווה לו. טוב, יצא לי קרב סולו. זה פעם ראשונה. כאילו, אני לא כזה יודע איך לשחק. לא נעשה איתה משחק אחד כמו כל סרטון. פעם נעשה סרטונים כמה משחקים איתה. נתאמן איתה הרבה עד שכבר אני אשיג עד שאני כבר ישיג את הדמות הזאת מיפל בדרך לו אז אני אשיג אותה אני כבר אהיה מאומן למרות שזה נגד לא יוצא אבל אני אהיה יותר טוב I love it when a plan comes together. Someone beg this spot. Dice, baby. טוב, רק לפני כמה ימים השגתי את גריי וחיכיתי לסרטון שאני אשחק איתו וגריי זה היה הדמות האחרונה שהגעתי לתהילת עולם אז אני מקווה גם שאני אעבור אותה ואגיע לאחרון, לא הבנתי כבר למה שאני לא אבין, אני משחק בברול סטארס כמה שנים טוב, אנחנו נתחיל טוב, אני אשחק אוקי ברול האוקי הזה כיף אני לא אגיד שלא כיף טוב, בואו נתחיל את המשחק בואו נראה טוב אני מקווה איזה דמות סבבה וגם את לא יודע איך קוראים לו שק, לא יודע אז גם אותו לא הצלחתי מזמן איזה טיפסאי לא טיפסאי יאללה עוד מעט אנחנו רק עוד אני קורא לזה אוקי אחד בום לא חשבתי שאני עם הכדור הזה תפתקני אני אלך להביא את הכדור לפני שתפתיע גול אוקי לא יודע וגם זרקתי את זה ככה ובאולטי שלי סתם בזרקתי אם היה כל פרימה והייתי עושה את זה והוא היה בסיסים שם זה מגניב זה כאילו גרעי יופי עכשיו אני הולך לעשות משחק אני לא יודע למה העליתי אותו לרמה 11 אבל הוא ברולר טוב יאללה בואו נתחיל את המשחק טוב בואו נראה לא please, no! Next stop, Repebil! Chocho! לא יודע מה זה ראוי כזה. הוא לא עוזר כזה בכלל. הוא לא עוזר לי בכלל. לא! אני לא מאמין.
יופי, אולטי הפעם עזר לי. אם אני אצטרך לזוז, אז אני אלחץ ככה. לא. אני שמתי את זה עד השר. קח את זה, אני אשים את זה ליד השר הפעם. Destination pain! טוב, הפעם רגע, אני צריך לצפתח עם בום. אוי, נו באמת. אני אתן לך את זה. לא, למה אתה לא לוקח את זה? אני לא מאמין. איך הפסדתי את זה? טוב, נראה לי אתם כבר יודעים לדמות טובה בכל המשחק. נראה לי אתם יודעים זה ליון. וגם יס. וגם אתגר, אני חולה עליו. יס. איזה טוב הוא ליון. היינו קולט. תראו שבזה. יס. זה היה זוי. אבל שהוציאו אותי מהמשחק. אבל שדרתי ממנו. עודני וחברים שלי שנהיה יותר גדולים מבחינת חברים על פורטנייט ועל דברים כאלו, ואנחנו הולכים לקרוא לנו רביעיית השמאלי. היום היה לי הייפר צייק ואולטי. שתי משימות של פיצות. טוב, אני הולך בסרטונים אחרים לקנות, לעשות שאני קונה לא תשפה מתנה עם סקין, וזה יהיה הסקין של ברי מתנה. אני הולך לחסוך לעוד הרבה פיצות ואחרי זה להשיג. ומחר אני אעשה סרטון ואני גם אפתח את האגדיסה פה. אני מקווה שהסרטון יצא טוב, כי אם לא אז אני לא יודע מה לעשות. כי אני אוהב שסרטונים יוצאים טוב, אני יכול להעלות אותם והכל יהיה סבבה, ואני לא אצטרך לעשות סתם סרטון ולבזבז את הזמן. בואו נשחק עם לא יודע איך קוראים לו, אם הוא הסכים. אני לא יודע מה זה רוצה. טוב, ביי ביי, לא רוצה לשחק איתך. טוב, הפעם נשחק. מה זה הנוקאוט הזה? זה נוקאוט רגיל, תחרות חדשה. מה זאת אומרת? טוב, בסדר, נבדוק. יאללה, בואו נתחיל את הנוקאוט המוזר. יאללה. זה נוקאוט 2 נגד 2. סוויטי. איך לא שמתי לב בכותרת. זה היה נוקאוט 2 נגד 2. יואו. איזה טיפס אני. לא. איך מעזת להרוג את חבר צוות. אני יודע להרוג אותך. Yes! זה סרטון על דמויות, לא רק על הדמות החדשה שאני מנסה אותה, אבל רוב הסרטון על הדמות הזאת, האתגר.
חולה פה, אז אני מסתכל. אז אין לי מה לעשות, אז אני אעשה סרטונים. I could do this if I wanted to. רק כרגע כוכב. Super Rig. רק נדיר במיוחד. מחר אני הולך לפתוח איתכם בגדי. אני פתחתי בסרטון הראשון שניסיתי, והוא לא יצא לי טוב, פתחתי את הבגדי של היום. יצא לי 200 קרדיטים. אם אתם כאלה רוצים לדעת שמה יצא לי. זה גם סרטון ארוך. לא, אני לא מאמין. אם לא ידעתם את זה, סרטון על העונה החדשה. אני עושה את העונה החדשה הזאת חגיגית. בטח זה עדיין ברולסטארס לא שיתפו פעולה עם מריו. אני ממש מחכה לזה. אלכס יוטיובר שמצפה בו, הוא הסביר בסרטון שמריו הולכים לשתף פעולה עם ברולסטארס ובעצם סקינים מטורפים. פייפר היא פיט ועוד הרבה סקינים מגניבים. Get away from me! אני לא מאמין, שמטתי כבר פעם שנייה. נראה לי הריקו הזה הולך למות אפילו מהאולטי של נאני. איזה קורסלה אין סופר. מעניין מה יצא? זה מנחר. כי דמות לא יכול לצאת לי, בגלל שכבר יש לי את כל הדמות. לא מאמין שעשתה אותי מלכה. אני אעשה משחק עם קנזי למרות שאני לא כזה טוב איתו, למרות שיש לי כוסס מאוד גבוהים. לאחות שלי עם קנזי יש לה 1000 גבוהים. Only my heart is stronger than my brain. Yeah! My saying is great. לא, לא, לא. This is all I have left. פרנק זה בין הדמויות מטורות במשחק. רק לא פרנק. פרנק נגד קנג'י, פרנק מקפח לקנג'י מטורות. טוב, פרנק עשה מהלך נגד פייפר חם. פייפר, את צריכה להתרכז במשחק הזה. אוי, מה אני עושה? שכחתי שאני... לא, לא, לא. טוב, פייפר הזאת לא כזאת חכמה מה אני עושה. אני אעשה שאהבתי את פרנק. טוב, אני אעשה משחק עם פרנק. אני לא אעשה פרנק אותי. אני אתגרם קנזי עם כל הדמויות כמעט במשחק. Wasabi! אחרי עוד כמה משחקים נראה לי אני אעצור את הסרטון ואסיים. נעשה משחק אחד עם ברי. זה סרטון של דמויות. אם כבר אמרתי אותם סליחה במהלך הסרטון, כי נעשה פה את הסרטון הזה 10 דקות. לכם זה בטח יותר קצר, אני חושבת. אני לא כזה מבין ביוטיוב. אני לא מבין מזמן התחלתי יוטיוב. לא, לא, לא. טוב, אני אשמור את האולטי בפעם הבאה. כי למה סתם לבזבז אולטי? אני גם ככה יעבוד לולה. איך מתתי ללולה גרוע.
שהפסדתי. טוב, משחק עם ברי. אם הייתי עושה סרטון על כל הדמויות במשחק, עכשיו זה היה לוקח לי איזה כמה שעות טובות. טוב, ברי. לא ברי. איפה ברי? הנה ברי. Color me. It's gonna be a sweet ride. מה זה הביראי? ולמה יש לה קונוס על הראש בסקינה? טוב, בטח זה הקרן שלה. שלו. כאילו, אני לא מבין את ברי. למה שעושים קונוס על הראש? אני מקווה סיים מלא צפיות. יש לי סרטונים שעשו בהם טיפה צפיות. כמו סרטון שהיה מלפני שנה ויש לו 15 צפיות. שזה ממש לא מקובל. טוב, נראה לי נפסיק עם הסרטון. טוב, יאללה ביי. אתם רוצים שנפתח מחר את האגדי. אז Great. Time for more humiliation. תדעו שיהיה סרטון מחר ויאללה ביי.